הבעיה העיקרית היא האוכלוסייה המבוגרת, והתשובה היא כן. אני חושב שהם צריכים להתחסן בפעם הרביעית, מי שלא יתחסן. למרות שאני חייב לציין שהחיסון לאט לאט פחות יעיל. הזנים, ה-BA4, ה-BA5, הם כבר שונים לגמרי מהזנים התחלתיים, והם גם שונים מהאומיקרון, מה-BA1. אבל כן, זה מגן כנראה ממחלה קשה, מאשפוז, ממוות, ומכיוון שאף אחד לא שומר עלינו, כדאי להם להתחסן. אבל אני חייב לומר לכל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו צריכים לשמור על עצמנו, כי אף אחד לא שומר עלינו. ולכן במקומות סגורים, במקומות צפופים, אוטובוזים, רכבות, אירועים רבי משתתפים, שימו מסכות, שימו כולכם מסכות, כי אם רק חלק שם מסכות, אנחנו לא מוגנים. אין לנו ברירה, אנחנו כרגע בגל נוסף וצריכים להישמר.